אני פוגשת אותם השבוע, רגע אחרי אחת המשימות החשובות ביותר שהטייסת ביצעה. הטסת החטופים והשבתם ארצה משבי חמאס לאחר כחודש וחצי ימים. אני אומר לאנשים, חבר'ה, זו מלחמה, סומך עליכם, ויוצאים לדרך. אני חושב שהדבר המשמעותי זה בעצם שבמלחמות קודמות, כמו בלבנון השנייה, היה רצון אז, ורוב המשימות היו חילוץ של אנשים, להוציא אותם משם, ודווקא פה אנחנו מרגישים ושומעים את הרצון של כולם להיכנס ולתרום למערכה ולהילחם. אנחנו נמצאים בכל מקום, פרוסים בכל מקום, גם אם זה באזרחות, זו תחושה שהחילוט שחיכינו אליו הגיע עכשיו. בבוקר השבעה באוקטובר, אנשי טייסת 118, שהתאחדה לא מזמן עם טייסת 114, ביצעו עשרות טיסות. הם איבדו חברים טובים ולקחו משמרות שלא ישכחו אף פעם. בשיחה עם מפקד טייסת 118, הוא מספר מעט ממה שהטייסת עברה באותו הבוקר. מתחילים לשמוע פיצוצים והסירנות שלא נגמרות. ובעצם הדבר הראשון שאני עושה זה מרים טלפון לטייסת, מדבר עם הפקמצית שבתורנות ואומר לה, תכרזי מהר צבע אדום, אמת, אמת, אמת. אני רואה הודעה של מפקד הטייסת, תהיו זמינים. אני אצל מפקד הבסיס בקפק, ובעצם תוך כדי הקפק אז מכניסים לי פתק, שים לב אתה בזנק. כבר שם אנחנו מבינים שאנחנו באירוע אחר לגמרי, מלחמה. עובר דרך המבצעים, והתמונה שהם אומרים לי, יש חדירות ל10 יישובים שונים. יש לכם משימה להטיס את גדוד 890 של הצנחנים, ולהביא אותו לעוטף. אני מגיע במהירות לטייסת. את הטייסת, את אגף טכני בסיר עוצמתו, עובד על המסוקים, מכין את המסוקים. אני מבין שאנחנו יוצאים 4 מסוקים, אני מוביל את הרביעה, ובדרך אנחנו פוגשים תמונה שאנחנו לא מכירים מהיומיום. עמודי עשן, רואים פגיעות בכל מיני מקומות במרכז, הבקר מדבר איתנו על הקשר, שימו לב, תיקחו דרומה עכשיו כי יש עיוותים מעליכם. זו הסיטואציה, מבינים היטב שאנחנו באירוע מסוג אחר. ואנחנו מגיעים בעצם לבסיס של הצנחנים, פוגשים את הסמגד, הוא מגיע אלינו למסוק. אנחנו מעלים אותו על הקשר. אנחנו מקבלים החלטה ראשונה, כמה לוחמים להטיס בכל מסוק. עוברים למפקד הכוח, מבינים לאן הוא צריך להגיע, ואז הבקר עולה מולנו. ובדרך מתחילים לשנות לנו את הנקודה. מסעד לנקודה אחרת. היו 360 מעלות מסביבכם, מתקרבים לאזור הנחיתה. למטה קרוב. קיבלנו מנחת ממש מדרום לקיבוץ על אחת הגברות. וזה מרגיש לנו לא טוב, כי זה שטח שעוד חשוף לחלוטין, וזה עושה תחושה לא טובה בבטן. ואנחנו מתחילים לדבר בינינו על אולי להקדים את הנחיתה, לנחות במקום יותר נסתר, לנצל את העצים, לנחות מאחוריהם. מזהים את הפאנל, מיד נוחתים אצלך. טיסה בגובה נמוך, רואים את כל הגגות של הבתים ואנחנו לאט לאט מתקרבים, טיסה מהירה. כשאנחנו מגיעים לנקודה שאליה אנחנו אומרים להנחית הכוח, טייס אני משנה מזהה שני אופנועים וכמה דמויות בנקודת נחיתה. ברור לנו שזה לא סימן טוב. אופנוענים בשטח בסיטואציה כזאת זה מחבלים בוודאות. ואז אני מחליט לפנות ימינה ולנחות באחד השדות הקרובים. אנחנו כבר במהירות איטית מתקרבים לנקודת הנחיתה, ותוך כדי הפנייה, פתאום, בום, שומעים פיצוץ, מרגישים פיצוץ, כל מיני נוריות עזרה בקוקפיט פתאום נדלקות, מזהים במכוונים שאחד המנועים נפל, ומבינים די מהר שנפגענו. הוא נפגע. נפגענו, ואנחנו הולכים לנחות עם 50 לוחמים. תתחד איתו. אני בא לפתוח את הרמפה באופן חשמלי, והיא לא נפתחת. וכביכול הכל תקין. אבל מכונאי מוטס מדווח לנו, היא לא נפתחת. אני מנסה חשמלית ומנסה ידנית, והיא לא נפתחת.
ואני ניגש לנוענים באופן ידני, ואני מושך אותם באופן ידני ופותח, והרמפה מבשלה לצנוח למטה. כולם לצאת! כולם לצאת! הלוחמים כמו הריות יוצאים החוצה במהירות, ואני רץ למסוק השני בדרך, אני רואה את הצנחנים כבר שוחרים, יורים לכיוון האויב, אני שומע את הכדורים שורקים בדרך, ואני נכנס לתוך התא מטען לעשות סריקה, שלא נשאר אף אחד וכל הציוד בחוץ. טייס משנה יוצא, ושנינו יוצאים דרך הרמפה ופונים שמאלה, לכיוון מסוק מספר 2 שנחת ופרק 50 לוחמים, ולמעשה עכשיו זה מסוק החילוץ שלנו. קדימה, קדימה, אני אחר את התיקים, אחר את התיקים, אחד משתיים, אתם באים אלינו? חבר'ה יוצאים. איך שאנחנו נכנסים למסוק, אני רואה את טייס המשנה שלי. פתאום תופס את הרגל, הוא נפגע מקליה, שחדר עבר דרך מיכל הדלק, דרך הדופן, ופגע לו ברגל. אנחנו מביאים אלונקה ומשכיבים אותו וחובשים אותו ונותנים לו לשתות, מוודאים שהוא בסדר. זהו, ומשם מתקדמים צפונה וחוזרים לטייסת, כי צריך להמשיך להילחם. כבר למעלה מ-50 שנה, טייסת היסורים מבצעת חלק גדול מהמבצעים של צה"ל. מעבר לקווי האויב, בשעות החושך, בהסברה מוחלטת ובשיתוף היחידות הכי מיוחדות בצה"ל. כמו למשל, יחידה 669 שאותה פגשתי כאן גם היום. הגענו לאירוע ראשון, לפצוע קשה, עם ירי בצוואר, העלינו אותו, טיפלנו בו, ומשם פינינו אותו לבית חולים, עלינו לאסור, ופתאום קיבלנו עוד אירוע. פשוט המשכנו לטפל, קיבלנו עוד דיווח, והעלינו 3 פצועים, 2 מהם. היו במצב מאוד קשה, אחד מהם כבר אנוש, היה הרוג. והרוג מאחור בדיעבד היה חבר. ופתאום כאילו נופל את ההבנה שאנחנו באירוע אחר. מוכנים להכוונות, על הכוח. השבוע שלחתי לכל הטייסת איזו הקלטה ממילואימניק של עורב גבעתי שפינינו אותו. מקצועני על, הפינוי המהיר הזה הציל חיי אדם באופן ישיר. אנחנו גאים בכם ואתם צריכים להיות גאים בעצמכם על מה שעשיתם ועל מי שאתם. אנחנו נגיע ונדאג להם. הייתה תחושת פחד ביום הזה? אני לא יודע להסביר את זה, אבל התשובה היא לא. אולי זה בזכות זה שאנחנו מתאמנים הרבה גם על סיטואציות כאלה. וכנראה שהאדרנלין עושה את שלו, והחשיבה בשניות האלה היא מאוד מאוד ממוקדת ומשימתית. אני יודע את זה גם על יתר אנשי הצוות. אז אין בכלל תחושת פחד. יכול להיות שהוא קיים איפשהו, אבל לא בזמן אמת. יש איזושהי תחושה של פחד שגם אתה פתאום שנייה שומע מה קורה, אבל זה לא פחד משתק. בין קרבות וחילוצים, הטייסת זכתה לקחת חלק במשימה המרגשת ביותר, החזרת החטופים הביתה. זהו, כמו שאמרתי, המשימה הכללית של הצבא זה להחזיר את השבים לרצועת עזה, למדינת ישראל, יש תהליך ארוך שהם עוברים, אנחנו חלק קטן ממנו. המבצע להשבת החטופים. קודם כל זה אירוע שרק מחכים שהוא יקרה. אנחנו בעצם נערכנו לדבר הזה במשך כמה ימים. בגדול זאת אחת המשימות הכי מרגשות שאפשר לעשות בתוך הסיטואציה הזאת של המלחמה. מגיעים לטייסת, בעצם מתארגנים, מכינים את המסוק. הרבה שלבים מאוד מאוד מרגשים בתהליך. עצם העובדה שאתה מקבל פתאום אוזניות לילדים ומסדר אותם בתא, זה ככה משהו שמעצים ומעיף אותך לשמיים מבחינת רגש. ככה השעות עברו והיינו בחצרים וחיכינו שהמשפחות יגיעו. באמת הרגעים הראשונים במפגש במסוק הם מאוד מיוחדים, ועמדנו, כל המסוקים היו מודממים, עמדנו בחוץ. ככה כל הצוות, הם הגיעו יחד עם מפקד חצרים שהסיע אותם בעצם מתחנת הקליטה ועד אלינו לפתח המסוק. אתה יותר איתנו פה בקוקפיט. עכשיו אני אסביר על מה שאתה רוצה לשמוע, או את המסוק הזה או זה. ואנחנו לאט לאט מתקדמים פה באירופה. ציור שאחד הילדים צייר במסוק. המסוק שכתוב עליו, אנחנו בישראל. כחלק מהיציאה והכיבוי של המסוק, אנחנו נדרשים לעשות איזושהי בדיקה למסוק, ובאותו רגע היה שלב שככה מאוד מאוד חימם את הלב, זה לשמוע את כל האנשים מסביב לבית חולים
ששרים לנו עם ישראל. אני מאוד גאה בהם, כי אני חושב שהם, כולנו, צריכים כטייסת להתגבר על המורכבות הזאת, להיות מאוד מאוד מאוחדים ומלוכדים ולהבין מה נדרש מאיתנו ומחבקים אחד את השני, בונים את ההיכרות ואת האמון הזה תוך כדי, וזהו, וממשיכים קדימה, מאוחדים. יש המון עוצמה באיך הצבא עובד, חיל אוויר עובד ביחד עם כוחות היבשה ושיתוף הפעולה, ואני רואה את זה גם ברמה המערכתית, בהערכות המצב ובאיך שהמבצע מתקדם, אבל גם ברמה האישית. אני מדבר עם החברים שלי שמפקדים על היחידות המיוחדות ונמצאים בשטח עם הכוחות המתמרנים, והחיבור והשילוב, אין, זה פשוט גוף אחד שנלחם ביחד, ואני בטוח שננצח.